תרגיש אחראי. הלו, אני שואל אותך שאלה, כמה אחריות צריכה להיות לך, בן אדם שאתה עושה מצווה, אתה מכריע את עצמך ואת כל העולם כולו. חס ושלום עבירה, גם שם אתה מכריע את כל העולם כולו, השאלה לאן? אז איך אתה לא לוקח אחריות? איך? רבותיי, דעו לכם, היסוד הראשון של העולם הזה זה לקחת אחריות. וזה מה שאמרתי לכם, מה שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון. איך שהוא יצא לעולם הזה, מה כשהוא אומר לו? בוא הנה, נטלו ועבירו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון על כל אילני גן העדן, ואמר לו, תן דעתיך שלא תחריב את עולמי. אתה יודע מה זה? אחריות. אתה רואה את העצים האלה? שמור עליהם. שמור עליהם. יש אנשים באים לפארק, הורסים כל חלקה טובה, זורקים לכלוך. למה אתה מתנהג כמו פרא אדם? למה? למה אתה לא אוסף אחריך? אני לא יכול לראות את הדברים האלה. עושה מנגל, שופך את הגחלים על הדשא, שורף את כל הדשא. למה? מחר אתה תבוא ליהנות פה, טיפש. יושב על הספסל, לוקח מסטיק. בא מישהו יושב, תראו אותו קם בהילוך איתי. הוא מרגיש משהו, נשאר איתו ביחד, עולה איתו. הלך המכנסיים. מעלר מכנסיים, 300, 400, לא יודע כמה כסף, אתה לא גזלן, למה אתה עושה את זה? יש יצר השחתה, אנשים יושבים בתחנת האוטובוס, אין לו מה לעשות, ילדים, לוקח את המצית, מדליק את התחנה. אתה רואה, הוא רואה את התחנה מטפטפת. למה אתה עושה את זה? יושב באוטובוס, קורע את הכיסאות. לוקח עולר, חותך את הספסל. תגיד לי, מה זה הדבר הזה? רבותיי, זה דור שלא יודע כלום. לא חינכו אותם, לא לימדו אותם, אין ערכים, אין כלום. בוא הנה, מה הולך בעולם שלנו? לא, הם לא רעים, לא, הם לא רעים. הם לא מכוונים, אף אחד לא לימד אותם את מה שאני מדבר פה. אף אחד לא העביר מסר כזה. רבותיי,